צריך פה. לא צריך, אני לא לוקחת את זה. אתה יודע שאתה יכול לקרוא. איפה הפרחים? ביום הולדת מוכרחים! קדימה מלאכה, מאיה, המתנות מחכות לה. בואי ריקי יד. בואי. טוב, אני מחזירה לכל הילדים את המתנות, לא יהיה לך מתנות לבן. אני מחזירה. מה את אומרת? ריקי? בואי יד.
אתה תראה